חזרנו, ליבי במזרח, איתנו על הקו נמצא גבי אמרני, ערב טוב. ערב טוב מוברך. ערב טוב גבי, מה שלומך הערב? על הכיפק. טוב, גבי, אנחנו עושים תוכנית מחווה לקולנוע ישראלי, וכבוד גדול לנו לדבר איתך. אבל בעצם אתה התחלת בלהקת הנחל. עם טופול ואורי זוהר. אורי זוהר בא יותר מאוחר, לא לעשות קומבינות. אנחנו התחלנו, אורי זוהר רק הצטרף יותר מאוחר, וזהו, בעצם באותה התוכנית אנחנו מדברים תמיד על התוכנית הראשונה של אותה קבוצה שהצטרפה ללהקה, אז היה בערך איזה כמה אנשים ביחד, זאת אומרת, אורי, טופול, אני, ונדמה לי עוד שניים שהצטרפו, זאת אומרת, כל פעם מצטרפים חדשים, אלה משתחררים ואלה משלימים. ואני רוצה באמת לדבר איתך על אחד השירים שאתה מבצע שם, אחד השירים הכי יפים לדעתי במוזיקה הישראלית, הוא לא ידע את שמה. נכון. שיר נהדר בעיניי. שסיפור אמיתי דרך אגב. סיפור אמיתי? מה זה? הוא דבר על סיפור אמיתי, על הוא לא ידע את שמה. כן, תשמע, זה חפר כתב את זה, ואנחנו נהננו לעבוד עם מרגוב לכתוב. סשה. ללמוד, סשה. והיה תענוג לעבוד יחד איתו, והשיר פרח וצמח. כן, אך בהמשך הוא יצרף ללהקת שלישת התאומים במקומו של... לא, זה יותר מאוחר, זה בשנות ה-80, אבל... כן, שאתה דימן. אחרי זה הוא יצטרף לבצל ירוק, ביחד עם טופול ואברים הלמור ואריק איינשטיין. מי? אתה. אני? לא. זה מה שהם... אריק איינשטיין ואברים הלמור הצטרפנו רק לבצל ירוק. לא, דיברתי על בצל ירוק. על בצל ירוק, אז... נכון, ועם אריק איינשטיין אני לא עבדתי, זה מצחיק. אוקיי. עם אברים הלמור, כן, עם טופול, עם כל החבר'ה שהקימו את בצל ירוק, עד לפירוק. אז הפירוק, וכמו שאמרנו בהמשך גם את בשלישיית התאומים, זה בשנות ה-80. בשנות ה-80 הוא הצטרף, הוא החליף את פופי קרנון בשלישיית התאומים. ביחד עם חנן גולדבלט ואושיק לוי. אושיק לוי, נכון. עשינו את הקברט, מה שנקרא. קברט שהיה לנו תענוג מאוד לעבוד ביחד, והצחקנו אחד את השני ונהננו בחזרות. הרבה זה לא עבד, אבל התקופה של החזרות הייתה תקופה הכי פוריה והכי נעימה. וזה לפעמים חשוב. ומכאן, מבצל ירוק ולהקת הנחל, איך היה המעבר לקולנוע? לקולנוע זה היה מין, אתה יודע, מעבר כמעט טבעי, כי בתקופה ההיא גם אלה שביימו בתיאטרון התחילו לעבוד בקולנוע, ומן הטבעי הוא שלקחו אנשים שהם עבדו איתם, וזה היו אנשים שנכנסו לקולנוע דרך התיאטרון, גם אז גם אפילו שיחקנו כמו בתיאטרון בקולנוע, אבל לאט לאט למדנו שקולנוע זה מדיה אחרת. שמותר לטעות בקולנוע. מה זה? מותר לטעות, אז עושים עוד פעם, מנסים עוד פעם עד שזה יוצא... לא רק זה, אני מדבר על הגודל והלחץ והצעקות ואתה יודע, ההוויות למיניהם. היה לי מורה למשחק פעם שאמר לי, בתיאטרון אתה עושה הכל גדול, בקולנוע אתה עושה הכל קטן. זה נכון, אבל לפעמים בקולנוע והיום בתיאטרון עושים גם כן הכל קטן, חוץ מאשר בקומדיות או פרסות, שהן כאילו הצחקות מאוד מאוד, שבאות על חשבון הוויות, ואתה יודע, בכל מיני. דווקא אם מדברים על... היום בתיאטרון, היום גם קצת מדברים... יותר לכיוון קולנוע, והקולנוע גם יודע לשחק מבחינה טכנית בגודל של השחקן ובגודל, אני מדבר בגודל המשחק שלו. כן.
כן, לא. וגם כן יודע להוריד טיפה, וגם השחקנים גם לומדים קצת קצת, כשמצלמים מקרוב, אז לא צריך לעשות הבעיות גדולות, אבל בדרך כלל כדאי לעשות תמיד אותו הדבר, כי לפעמים מראים משני הצדדים, גם בגדול וגם בקטן, ולפעמים השינוי הוא לא, לא יפה ולא מתאים. כן. אם דיברנו על תיאטרון, אז אני... אני באמצע שיחה מתאים. אני יודע חשוב, אני אוהב את כל הכי. תודה, תודה לך, חמוד. תודה, מוטי, תודה. תודה רבה. אני רוצה להגיד את המציל שהוא עובד. תודה רבה. לא רוצה לקבל אהבה. איזה כיף לשמוע שאתה מקבל כל כך הרבה אהבה ברחוב. כן, כן, זה באמת, זה נחת. טוב, הבחור שם הזכיר את הצילו את המציל, סרטו האחרון של אורי זוהר. סרטו האחרון של אורי זוהר, ששם היה לך תפקיד מאוד מאוד מעניין. היפה, כן, היפה. חפש אמריקאית. חפש אמריקאית כדי לעבור לאמריקה עם הז'קט של דגל ארצות הברית. ובסוף בוקש את חנה לסלו. אתה מזכיר לי עכשיו, אני לא זכרתי אפילו את היפה. כן. היפה, לא זכרתי. היפה הקטן והזקן, זה הדמויות. רק שנייה, לפני זה התחלנו לדבר קודם על תיאטרון, ואני רוצה להגיד לך, יצא לי לראות אותך לפני 5 שנים, אני חושב, בשוטר אזולאי, בתיאטרון, עם מוני מושונוב, שיחקת שם. כן, לפני בערך, במרץ. לפני 5 שנים בערך, כן, שיחקת שם את אלברט. בעיניי, עשית שם תפקיד גדול. זה תפקיד נחמד מאוד, נכון. זה צודק. היה מאוד כיף לראות אותך בתפקיד הזה. בסרט זה היה אריה אליאס, בסרט אתה היית... שחקת גם את הדמות שלך בסרט בסופו של דבר. שחקת גם את הדמות שלך. כן, אבל זה התחלק, אתה יודע, בכל מיני צורות, גם זה וגם זה. עשינו קומבינה, מה שנקרא. לא, אבל היה דווקא מאוד יפה לראות אותך חוזר להיות צעיר שם בתפקיד של הסרט. כן, נכון. אני מאוד נהניתי לראות את זה. זה היה... כן, זאת הייתה גם מענה מאוד, באמת. האמת שסרט שמאוד אהבתי, שעושה בו תפקיד ראשי, זה הסרט שהיינו רואים בשבת הבוקר, וזה משפחת צנעני. סרט שאם לא רואים אותו רק בשבת, אתה לא יכול לראות אותו ביום אחר, זה לא תופס. זה נכון. אתה צריך ליהנות, לאכול, וגם לקחת את הזמן, לא חטיף. אבל אתה יודע, תמיד שנגמר הסרט הזה, אתה הולך להכין ג'חנון. כן, נכון. אז אמא שלי הכין הסבך. אבל יש, היו עוד, עוד סרטים שבעצם יכולים להיות גם כן, מה שנקרא, לערבים כאלה נכון, שקטים ונינוחים, מה שנקרא. נכון, מלך ליום אחד. לראות, מלך ליום אחד, כן. אפרופו מלך ליום אחד, רק לידיעה, מלון בלו ביי כרגע סגור לשיפוצים כבר כשנה. בגלל זה אני מוכשר עבודה. כן, אז צריך לחשוב על זה באמת, מדברים על זה גם כן, אבל הרבה שנים כבר מדברים על זה, וזה, אתה יודע, כשמדברים הרבה זמן על אותו דבר, אז כנראה שזה לא יהיה, אבל נצטרך כנראה בכוח לעשות את זה. מלך ליום אחד, סרט שאני ואחי עבדתי הרבה שנים בבתי מלון, והיינו מצטטים אותו מהבוקר עד הערב, כל המשמעות. הם שכחו ילד מטומטם, וסרטים, אחד לאחד, גם היינו בלבויים דרך אגב. אז זה בדיוק היה זה. ואתם פשוט מצטטים את הסרט כל הזמן. מלך ליום אחד, ואחרי זה שיגעון של אבא. שיגעון של אבא, זה באותה תקופה. כן, היו עוד כל מיני... היו עוד כל מיני כאלה חצרי תפקידים ראשיים שבעצם עשו את העבודה יפה מאוד גם לגבי השאר, לגבי ההמשך העתידני, מה שהיה צריך להיות. וגם היום, ברוך השם, עובדים בכל, גם בטלוויזיה, גם... ראינו אותך גם באספור וגם בחסמבה. הטמבה, מטומטמת. כן, לא עוד כל מיני שיהיו בעתיד. לא לשכוח את רחוב סומסום, אני מבקש. סומסום, כן, כן. לא, בטלוויזיה היו... ואם נלך אחורה, אחורה בזמן, אז את אריאנה. אריאנה ו... אריאנה זה ג'ורג' אובדיה, אם אני לא טועה. כן, לא, אבל היו עוד כל מיני שקישיות של...
לא, אך לפני זוהר, לפני זוהר, אחרי אריאנה היה משהו עם בריוטי, עם... עם בריוטם, היה צלומוניקו ראשון. צלומוניקו, צלומוניקו אחד, צלומוניקו שתיים, לופו אחד, לופו שתיים. לופו בניו יורק, שאתה פחדת לטוס. כן. שדחפו אותך בתוך המזוודה. והאופנוע קיבל רפורט. כן. כל מיני סרטים גם זרים. תגיד, זה באמת מעניין, אתה שילמת את הרפורט של האופנוע? לא, אז שכחו מזה גם. עושה גם בסרט של, הסרט אמריקאי או בריטי על גולדה, דרך אגב. גולדה, אבל היה סרט אמריקאי עם תפקיד גדול מאוד, מדרון. מדרון, נכון, בשנות ה-70, אם אני זוכר נכון. כן, כן, משהו עם ריצ'רד, איך קראו לו ריצ'רד? משהו, שחקן מאוד מפורסם, ולסלי קרון. שחקנית מאוד מאוד מפורסמת של שנות ה-40, וזה היה תפקיד מאוד מאוד גדול ויפה אפילו. ב-92 עשית גם את זוהר. תפקיד קשה, תפקיד קשה. תפקיד קשה. כן. לא שומע, כאן מרעישים לי מסביב בכוונה, כן, זה היה סביב. סרט זוהר מושג בעצם את ראובני, המרגן של זוהר שבהתחלה היה חיובי, ואחרי זה בעצם כאילו, כשאתה נגול תפסיק להטיל בצי זהר, אז בעצם... הדמות בעצם התאכזבה מאוד מזוהר, כי זה גם היה, אתה יודע, סיפור אמיתי. כן, היו גם כעסים אפילו קצת מסביב לעניין, למה ככה עשית את זה, ולמה ככה עשית את זה, וזה לא ככה, וזה כן ככה. וכמעט הפסיקו את הקשרים איתי, כל אלה שהכירו אותי. כן. אבל זה ככה, זה המצב. אבל בתיאטרון עשיתי את זה הרבה, וזה בסדר. אני, יש לי מאחוריי בתיאטרון, ברוך השם. וגם עוד לפניך. רקורד גדול. וגם לפניי, תודה לאל. כן. איפה אנחנו יכולים לראות אותך מהתוכניות להמשך? בקרוב יצא עוד סרט אחד שיקרא איי הורדוס, גם כן עם תפקיד נחמד, וייצאו עוד סדרת, יצא עוד סדרת טלוויזיה, שאני מקווה שהיא תיקרא יומנים, זה גם כן יהיה נחמד, ועוד כל מיני כאלה. כיף לשמוע. וטו טו טו ועוד ידי נטויה, וזה בסדר, תודה לאל. כיף מאוד מאוד לשמוע. גבי אמרני, אני בדרך כלל שואל כל מרועיין מה לאחל לו, אבל אני רוצה לאחל לך משהו ממני, אני לא אשאל אותך, אולי אחרי זה תרצה להוסיף. אני רוצה לאחל לך רק המשכיות, שתמשיך ליצור, שתמשיך לשחק, שתמשיך לבדר אותנו, כי אנחנו מאוד מאוד נהננו ממך ונהנים ממך כל הזמן. יופי, אני מודה לך וזה נכון, וזה מקבל את הברכה הזאת בשתי ידיים. גבי אמרני, תודה רבה שהתארחת אצלנו. תודה, תודה לכם ובהצלחה המתוקים. תודה, היה לנו כבוד גדול, תודה. על הכיפה כמו מולי, גם לי. תודה רבה. ביי ממש, ביי.